2, 1! משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות. מה שזכורה לי במיוחד זה כל הדינמיקות הקבוצתיות עם אוליביה. החוויה שזכורה לי במיוחד מהתואר זה הקורסים במימון וניהול פיננסי עם אורית כהן מילו, שבעצם זה היה הנושא שהכי חששתי ממנו לפני תחילת התואר, ובפועל ממש נהניתי מכל רגע, וזה התגר אותי וסקרן אותי ונפתח בפניי עולם חדש של תוכן שסופר עניין אותי. אז בהזדמנות זאת תודה גם לאורית על זה שהעברת לנו את הקורסים האלה בצורה מדהימה. מימון פתח לי באמת עולם ומלואו שלא ידעתי על קיומו ולא ידעתי עד כמה אני אוהב את זה. אז אני ממש שמחה שנחשפתי לזה, וזה אפילו נתן לי ביטחון להמשיך הלאה. אז איזה כיף, ותודה למנדל. מפגש מהתואר שאני זוכר, ואני אזכור נראה לי גם להמשך. אני חושב שהקורס עם יעד אחמד, היבטים חשבוניים וכלכליים וארגונים ללא מטרות רווח, אני חושב שזה היה קורס מאוד מעניין וחשוב, ומאוד מאפיין את התואר הזה, שעל פניו זה קורס שהוא מאוד טכני, בחשבונאות וכספים, אבל גם מאוד מחובר לשטח ולעולם הזה של העמותות והארגונים ללא מטרות רווח. יעד מביא איתו איזה פשן והרבה מאוד ניסיון וקילומטראז' בשטח, שאני חושב שהקורס הזה זה איזושהי דוגמה מאוד טובה למה שהתואר הזה מביא, עם הרבה ערכים וגם הרבה רוח, לצד הדברים הטכניים האלה שהם כלים כל כך פרקטיים וחשובים לכל מנהל. זהו, תודה ליד. חוויה שזכורה לי במיוחד מהתואר זה הפאנל מגייסים ומנכ"לים בעמותות שיד ארגן אחרי המבחן האחרון איתו, זה היה מאוד משמעותי. חוויה שזכורה לי במיוחד זה שיד בסוף הקורס איתו הביא לנו בסבוסה ותה מתוק כמראה ליחסים שלנו, סתם, אבל באמת מראה איך היחסים היו הדדיים ולמדנו ממנו מלא, ונראה שגם ככה התחברנו, אז ממש כיף. המפגש שזכור לי במיוחד הייתה הרצאה של יעל שהייתה באמת מרתקת, מעוררת השראה, איך היא בנתה את עצמה מסיפור חיים מאוד מורכב והגיעה למקומות הכי גבוהים בעולם, ואיך היא אותנטית ואמיתית עם עצמה, זה היה באמת מרתק. החוויה שנהניתי בה בתואר זו הנסיעה שהייתה לנו עכשיו לא מזמן בתוך המלחמה. אולי דווקא כי בהתחלה בכלל לא רציתי לנסוע וזה היה נראה לי דבר מוזר לעשות, ובפועל זה גם היה מאוד משמעותי וגם היה מאוד כיף, וגם פתאום אפשר רגע מרחב לנשימה ולהיות ביחד ולפגוש ולקיים שיחות מעניינות ולצחוק ולחזור לכאן עם כוחות מחודשים. זהו, זה היה ממש כיף. אני נהניתי השנה הכי הרבה מהמבחני טעימה של גל. וואי, זה טעים, אני לא אוהבת דוריטוס. זה מפתיע, אתה לא רואה. זה זה חלדל. לא, זה גם סבבה. לא, יש חלדל של קבב. יו, אני לא אוכל קבב. או שוקולד או אוכל של כלבים. מאוד. ההבנה שקיים איזשהו פרדוקס במגזר החברתי, שמצד אחד לקח על עצמו אחריות לטפל בסוגיות חשובות ומרכזיות בחברה, ומצד שני הוא מאוד מוגבל במשאבים שלו, בטח ביכולת שלו לתגמל אנשים איכותיים, ונוצר פה איזשהו פרדוקס שמצד אחד צריך אנשים מאוד איכותיים כדי לטפל בסוגיות מאוד מורכבות, ונוצר איזשהו פער, והאחריות שלנו היא להיות אלה שמטפלים בזה. קשה לזקק שנה וחצי, כמעט שנתיים מדהימות לכדי רגע משמעותי אחד. אני חושבת שהיו המון, המרצים שהכרנו, הסדנאות שעשינו, הסיורים שהיו לנו. אני באמת חושבת שאין תואר מעשיר ומלא עוצמה וכל כך מגוון כמו שאנחנו זכינו לקחת בו חלק. הרצאה שאני זוכרת במיוחד זה ההרצאה של מיטל מגיד, היא מאוד פרקטית, היא מאוד עניינית, היא מאוד רלוונטית לזמן שלנו, מאוד נהניתי בהרצאות איתה. אני חושבת שהדבר המשמעותי ביותר שלמדתי בתוכנית זה שיש אין ספור דרכים להשפיע חברתית וכלכלית, והיה לי תענוג להיחשף למגוון הדרכים האלה. הכי הפתיע אותי בתואר, אני חושבת שאני הפתעתי את עצמי הכי הרבה. אני חושב שמה שהכי הפתיע אותי בתואר זה עד כמה הוא פרקטי. גם באמת המפגשים שהיו לנו, גם השיעורים שהיו רלוונטיים גם למגזר העסקי וגם למגזר החברתי. וכמובן הכי נהניתי מהאנשים שהיו איתי. היה לי זכות להיות חלק מהקבוצה הזאת, חלק מהתואר הזה, וזהו, באמת תודה רבה על הכל. לפגוש את הסיורים ואת האנשים בשטח, וגם אלה שבאו לדבר איתנו, ואת הדילמות שיש להם, ואיך הם התמודדו איתם, מזה למדתי הכי הרבה, חוכמת המעשה. השיחה שקיימנו עם ערן ויינטרוב, מנכ"ל ארגון לתת,
מה שלקחתי מהשיחה הזו זה שמצד אחד אפשר להיות מנהל של ארגון גדול ולרצות את התמיכה של כמה שיותר אנשים מהציבור, ומצד שני עדיין להחזיק בעולם ערכים ברור, לא לפחד להגיד אותו, לא לפחד לבטא אותו, לעמוד מאחוריו. אני מאוד מעריכה את זה וזה משהו שלקחתי איתי הלאה. הדבר שהיה לי הכי משמעותי בתואר היה ללמוד ממרצים שעוסקים בתחומם ושהם מובילים בתחומם, אנשים שעושים עשייה אמיתית בשטח, ואני מרגישה שהם נתנו לנו המון כלים משמעותיים, מעשיים, וכמובן המפגש עם כל כך הרבה אנשים מעניינים, וקשה אפילו לבחור מפגש אחד. דבר משמעותי שקרה בתואר, אז קודם כל זה החברים שלי לכיתה, שהם היו מדהימים ולמדתי מכל אחד מלא. קשר עם האנשים, אשמח להישאר בקשר ולראות איך אפשר לעשות דברים טובים יחד. כמובן ההון האנושי, האנשים, החברים שהיו איתי לכל אורך הדרך. האנשים שלמדו יחד איתי, כל אחד מהם מיוחד ובצבע, ואפשר לראות כבר היום איך כל אחד מתפתח לכיוונים משמעותיים וחשובים. אני יודעת שאני אשמור על קשר עם האנשים האלה כי הם נתנו לי הרבה, ואני רק רוצה לקבל מהם עוד בהמשך, ללמוד מהם ולחוות איתם. אני חושבת שזה הדבר והיתרון הגדול ביותר בתואר, האנשים שסביבך. We want to change the world. Primarily, the way we've chosen to do that is to invest in people whom we can help be better at changing the world. One of the concepts that has been central to my thinking for years, many years now, is the notion that, and I use this kind of cute phrase, it's all about who. שאדם אחד, יחיד ומיוחד, פוסע צעד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך סיפור ישן, חלום רחוק מכאן. פוסע צעד קטן נושא את הבלתי יאומן מכל האנשים ובין אלפי דעות. פוסע צעד קטן נושא עיניו ולבאות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בורקות. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצעד וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה.